אהלן, ברוכים הבאים לעוד פרק של הבוקאסט. פרק מיוחד היום. למה פרק מיוחד? כי... טוב, רגע, בואו נציג את אוהד קודם כל, ואז נספר לך מיוחד. אוהד, מה קורה? בסדר גמור, מה המצב? עכשיו פיקס, כאילו, מעולה. כן? אוהד, מי שלא מכיר, הוא קופירייטר קריאייטיב, והוא הבעלים של המגפה הירוקה, והוא הבחור שהביא לנו את הקראנץ' פיסטוק, כמו שאומרים, ואת כל הטרלול פיסטוק הזה, והכי חשוב שהוא חבר ממש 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 טוב, והוא אבא טרי לגמרי. תגיד, מריחים את הטריות? לא הרחתי אותך מספיק, לא? אין ריח של... וואי, אני אפילו לא זוכר, של משחות. של משחות, פליטות. פליטות. כן, כן. אז רגע, אני הכי טרי שהיה פה עד עכשיו? אז זהו, אמרתי, זה כפפה כאילו בול. כי קודם כל לא בושה שבקושי דיברנו על הלידה. בסדר, שאמרנו הכל למאורע חשוב. אז עכשיו תשמעו אבא אמיתי, טרי כאילו מהניילון. חודש. בדיוק חודש. היום הוא חודש. כפרה עליו. מה, נו, תספר לי קצת. מה, איך, מה? רגע, אתה יודע מה, לפני שנגיע ללידה, עכשיו ממרומי אבא של חודש, מה קורה? מה זה חודש? תשמע, זה רכבת הרים, זה הרבה רגשות שמציפים אותך כל הזמן, זה אושר, זה תסכול, זה לחץ, זה רגע חרדה פתאום בשינה, אתה שומע איזה קול שהוא לא מוכר לך, שהוא עוד לא הוציא, ואתה ישר קופץ כאילו בטירוף. אתה קופץ? כן. כאילו גם יוטבת קופצת, אנחנו... מי קופץ? בוא נגיד שבשבוע הראשון... אני מכיר אתכם, אתה קופץ. גם יוטבת. אוקיי. יוטבת מפתחת אינסטינקטים של אמא יפה מאוד. בשבוע הראשון בכלל עשינו משמרות. אני ישנתי 4 שעות, אחרי זה הייתי קם, מחליף את יוטבת, היא הייתה באה לישון 4 שעות, והיינו ככה. ככה הלילות היו עוברים, כי פחדנו להשאיר אותו לבד, ששנינו ישנים. חשבנו שאוי ובוי, כאילו אם הוא מתעורר ואנחנו נישן, אף אחד לא ישמע אותו. אז לאט לאט בנינו אמון ביחד, אני ויוטבת, והביטחון עולה לאט לאט כשאתה יודע, אתה מתחיל להכיר אותו קצת יותר. ועכשיו הוא נותן לנו לישון איזה 3-4 שעות כזה בהתחלה של הלילה. רגע, עכשיו אין משמרות. לא, עכשיו אין. עכשיו אנחנו משתדלים לישון כאילו בלילה, לעשות לו איזה סייקל של ערב עד 12, מ-12 הנקה, החלפת חיתול, הולכים לישון ביחד, ומקווים שהוא יקום לקראת, אתה יודע, 4 כזה, שוב, החלפה, הנקה, הרדמה, ואז לקוות שהוא ישן עד איזה 7-8. והוא זורם עם הלוז הזה שבניתם? מדי פעם. יש לו ימים קשוחים, היו לו גם ימים של גזים, והגזים זה תסכול, כי 2-3 הוא בוכה, ואין לך איך לעזור. יש איך לעזור. יש, אבל לא, במידה. כן, זהו, במידה. זה לא עזרה. קודם כל יש הרבה טיפים של הורים מנוסים, נאמר על עץ, תעשה לו ברכיים לבטן. כן, ברכיים לבטן, אני הייתי עושה לבנות ברכיים לבטן. אז זהו, זה עוזר ל5 שניות, 10 שניות, ואז הוא ממשיך לבכות. יש לו בכי, לפעמים הוא כאילו כבר נגמר לו האוויר, וזה עוד יותר, זה מפרק לי את הלב. אני לא יכול לשמוע את זה. רגיש. אוהד רגיש. כן, אבא רגיש מאוד. אבא רגיש מאוד. טוב, תספר לי רגע על הלידה. אז זהו. אני, לפני שאתה מספר לי, רציתי להגיד לך, שדיברתי עם אביה ואמרתי, אני בטוח שאוהד היה מהאבות האלה בול כמו שאני הייתי בלידה. אז היא אמרה לי, מה זאת אומרת? איך היית בלידה? אני שמתי את רועי בצד, הבעל של אביה, אבא של מה שעומד לצאת, הייתי עובד מהמניין בבית חולים. תביא, תעשה, תלחץ, צריך לתת ליד 7 שעות, תבדוק עם ההוא, תביא, כזה. אין רגש, אין. מטפל. אז אמרתי, אני הרגשתי שאוהד היה כזה. אז כן. האם היית כזה? אפשר להגיד, כאילו ה-24 שעות שלפני הלידה, אז אתה כבר מבין שמשהו קורה. לילה לפני, יוטבת מהירה אותי ב3 בבוקר, עם חיוך כזה, היא אומרת לי, נראה לי שזה קורה.
וזהו, ואז יום למחרת אתה מעביר כזה צירים בכיף. רגע, 3 הזה אתם הולכים לבית חולים? לא, לא. אז נראה לי שזה... קודם כל בוא נלך רגע אחורה, יוטבת רצתה לידה פעילה, לידה טבעית לחלוטין, וזה מה שהנחה אותה בחודשים אחורה, היא dedicated ללידה טבעית ופעילה, והיא רוצה בול איך שהיא מציירת לעצמה את זה בראש. איך היא מציירת? כן, זה כל, אני שמעתי את זה מכל... איך היא ציירה את זה? איך היא ציירה את זה? שהצירים, היא מעבירה את כל הצירים בבית, ברגע שאי אפשר כבר לסחוב, היא הולכת לבית חולים, ולידה הכי טבעית שיש, הכי מהירה, יש לה פוביה קצת מבתי חולים, זה טראומת ילדות כזו, והיא אמרה, אם אני... היא נולדה בבית חולים. אם אני... לא, כל מיני פרוצדורות כאלה בהמשך. נו, ומה קרה? אני באמת הכי חיובי. היא אמרה שאם היא עכשיו צריכה להעביר כמה שעות בבית חולים, זה יהיה לה החוויה הכי זוועתית שיכולה להיות. אז היא כיוונה לזה שזה יהיה לידה טבעית בבית, להעביר את כל הצירים בבית, ומאז ללכת לבית חולים ללידה, ככה, בום. אוקיי. אז זה מה שקרה. זה מה שקרה? היא הייתה dedicated כל החודשים האלה, תזונה, מבחינה מנטלית, עשתה פעילות גופנית מתאימה. וגם אני הייתי מחויב לתוך הדבר הזה, של בואי נזמין פיצה, לא, אני לא יכולה לאכול עכשיו פחמימות, אני צריכה לשמור על הגוף שלי, אני רוצה ברוקולי, קינוע וקוסמת זה. כזה. וראית פשוט בן אדם שמתאמן... בגלל זה רזית. גם. היא הכינה את עצמה אשכרה כאילו... הכינה את עצמה כמו לאולימפיאדה. וואו, פסיכים ואני אתם. באמת, אני עכשיו אנצל את הדקה הזאת, להרים לה, כי היא פשוט מלכה אמיתית. וראית בן אדם שהוא מחויב, והוא dedicated למה שהוא רוצה, והוא שם לעצמו פה איזה נקודה, איזה מטרה, וזה קרה בדיוק איך שהיא רצתה. זאת אומרת... איך היא ידעה? זאת אומרת, כמה שעות, בוא נעשה... נריץ קדימה מה3 בלילה שהיא אמרה לי זה קורה, הרצנו קדימה 15 שעות קדימה, עם צירים פסיכיים, כאילו באיזשהו שלב כבר ראיתי אותה בבית, העיניים כבר התגלגלו לה מרוב כאבים. זה מה שרציתי לשאול, איך היא ידעה בלידה ראשונה, מה הנקודה של עכשיו בית חולים? אז קודם כל הייתה לנו דולה, שמאוד הנחתה אותנו ועזרה לנו בשלב הזה, כי כל הזמן התייעצנו איתה, צילמנו לה, הקלטנו לה, היא אמרה, תשמיעו לי איך הציר נשמע, איך הנשימות, איך זה, ובאיזשהו שלב, כאילו הייתה לי תחושה שאני צריך עכשיו לקרוא לבן דוד שלי, שיקח את פלוטו, אליו הביתה. פלוטו זה כלב. כן, פלוטו זה הכלב שלנו, הכלב הגולדן הקורץ, של שכונת בבלי. הייתה לי הרגשה שזה הזמן שאני צריך כאילו לקרוא לו, שילקח אותו מהבית, כי יכול להיות שבשעות הקרובות, מחר, אנחנו לא נהיה פה איזה כמה ימים. הוא הגיע, ירדתי למטה, הבאתי את פלוטו, שמתי אותו בתוך האוטו, עליתי חזרה הביתה, 5 דקות אחר כך היא נכנסת לשירותים, היא אומרת לי, אומייגאד, קורה משהו, לא יודעת מה, זה. חזרנו, קודם כל נרגענו, 2 דקות אחר כך יורדים המים, ממש, 2 דקות אחר כך המים יורדים, 3 דקות אנחנו באוטו, נסענו לאיכילוב, 10 דקות נסיעה, נכנסתי בשער, אמרתי לשומר, תקשיב, אני יודע שאתה שומע את זה 1000 פעם ביום, אבל עכשיו היא יולדת, עכשיו, לא מעניין אותנו, עכשיו היא צריכה ללדת, כי היא אמרה שהיא מרגישה שהיא חייבת לדחוף, היא כבר, מרגישה שקורה שם משהו. אוקיי. הגעתי למיון, הכנתי את האוטו בפתח של הדלת שהיא נפתחת, על זה, אמרנו יאללה, קדימה. צריכה לפתוח תיק, והיא מתחילה הבחורה שם לשאול אותה כל מיני שאלות, מה תעודת זהות, מה זה. אני אומר לה, תקשיבי, האישה חייבת ללחוץ עכשיו. אם עכשיו אתם לא מקבלים אותה, מכניסים אותה למיטה, היא יולדת פה. כי זה מה שהיא אמרה לי, אבל אני חייב לשאול אותך משהו. אני מכיר אותך ואני מכיר הרבה גברים, אבות, כאילו שבצד, כאילו, והיו תופסים את יודעת ואומרים לה, ביי, כאילו, כמה שעות לפני. למה צריך לחכות בבית, לשנייה לפני, או כאילו...
אז משהו בי, איך זרמת עם זה? משהו בי, בתוך הגוף, בתוך הלב, שמח על יוטבת ב1,000% שהיא יודעת מה היא עושה, ובאיזשהו שלב כבר היא הגיעה למצב שהיא נלחצת, כי היא לא הרגישה תנועות, היא לא הרגישה זה, ואני אמרתי לה, רגע, עוד קצת, אולי עוד קצת, כאילו הכל בסדר. זה לא שמרגישים, לא מרגישים תנועות, זה בגלל הכאבים, בגלל זה, זה לא הכל בסדר. אוקיי. והדולה גם נתנה לנו את הביטחון הזה, שהכל טוב, לא צריך להיכנס לפאניקה, ובדרך לבית חולים, אמרתי לה, תקשיבי, קופה. בואי לא נתבאס, אם יגידו לנו שאנחנו פתיחה 3-4, מקסימום חוזרים חזרה הביתה. כל טוב, אנחנו 10 דקות מהבית חולים, לא נורא. מגיעים לשם, מכניסים אותה למיטה של המיון, בודקים, אומרים לה, תקשיבי, את פתיחה 10. עולים לחדר לידה. עולים לחדר, עוד לא הספיקו לפתוח לתיק, לא הוציאו למדבקות עדיין, כבר היינו במעלית למעלה לחדר לידה. נכנסנו לחדר לידה, במעלית, אני אומר לה, סניטרית שליוותה, תקשיבי, אנחנו הכי טבעי שיש. לידה טבעית, זה מה שאנחנו רוצים, זה מה שיהיה, לא משנה מה. היא אומרת, אל תדאגו, אתם בדיוק הולכים לחדר מספר 16, חדר לידה טבעית, נכנסים עם המיטה, אני מסתכל, אני אומר, בוא'נה, זה צימר. צימר. אני נשאר פה. ג'קוזי, בדיוק. ג'קוזי, אורות מאוממים כאלה, כמו איזה כדור קריסמס. פיזיו. אתה רואה איזה מטבחון, עמדת קפה, כדור פיזיו, פופים, מיטה, לא מיטת בית חולים, זה מיטה וחצי. דולפינים כזה שוחים שם. אחי, תקשיב, נגנבתי, אמרתי, מה, זה פה? ואז מיילדת נכנסת, אומרת, יאללה, שכבי, תקראי, זה. תוך 45 דקות הילד יצא. אני לא מאמין. כן, תוך 45 דקות. אחי, אני הייתי 16 שעות בחדר לידה. היא הייתה כמו לביאה, כמו, לא יודע איך להסביר את זה, זה פשוט משהו הירואי, שאני... איזה טירוף זה, שאתה רואה את אשתך, את האיש, כאילו, אין, זה רמות, זה... עזוב את העניין של נס וזה ווואי, אתה יודע, הסתכלתי על אביה אחרי הלידות, וקודם כל אמרתי, בחיים אני לא הייתי עובר את זה, בחיים. אין מצב. כאילו אם אתה את האופציה, לא, זה טירוף אחד גדול. לגמרי. ולראות אותם זה באמת הערצה, כאילו זה מטורף. לגמרי, זה הערצה. רגע, אז אתה היית כל הזמן הזה שם? כל הזמן הזה שם, החזקתי לה את היד. בוכה, תגיד את האמת. לא, כשהוא יצא ממש, שראינו אותו וזה, בכיתי בטח. אבל ב-45 דקות האלה, אתה מגויס, כמו שאמרת שזה קרה לך. כן, כן. אתה שם רגע בצד את רועי הרגיש, את אוהד הרגיש, שבוכה מכל דבר, ואתה כאילו נכנס לתוך, בוא נגיד, מערכה, מלחמה. כן, כן. רבע אחרון של גמר אליפות אירופה, אתה נכנס ואתה מגויס ב1,000%. להיות איתה, מה שצריך, לעודד אותה. באיזשהו שלב היא כבר הייתה באיזה עולם משלה, היא גם אומרת, היא שמעה כאילו שעודדנו אותה, וכאילו תמכנו וזה, אבל היא הייתה בעולם משלה, ובסופו של דבר מה שחשוב, זה שהכל קרה בזרימה מדהימה, בדיוק כמו שהיא רצתה, כמו שהיא ציירה לעצמה. כאילו אני חושב שגם אם הייתם יושבים שעתיים בחדר לידה, הייתם מגיעים טיפה לפני, גם זה היה בסדר גמור. כן, נכון. ואמרנו... לא, אני אומר, אני מאוד... יודעת אמרה בהתחלה, לא אכפת לי שזה יהיה 7-8 שעות, 10 שעות בבית חולים, אין בעיה. אבל זה קרה באמת תוך שעה של בדיקה במיון, ועוד 45 דקות בחדר לידה. זהו. סחטן. מי שרוצה טיפים באיך להגיע. לא, זה מטורף. לגמרי, הלוואי שהיא תעשה עם זה משהו, לפחות תרשום את זה, תוציא איזה, לא יודע, איזה סיפור קטן, תכתוב, אפילו הדרכה קטנה, משהו לאימהות, להריוניות כאלה צעירות, שבתחילת דרך ורוצות לעבור את מה שהיא, כאילו, מתכננות את מה שהיא רצתה לתכנן לעצמה, שידברו איתה. כי זה באמת בן אדם שהציב לעצמו משהו, ואתה רואה את כל הדרך, ובמהלך הדרך, אני באיזשהו שלב מסתכל על הבן אדם, ואומר, בונה, הוא יודע מה הוא רוצה. אבל לא עד, נשמה. יש כל כך הרבה יודבטיות שתכננו ועבדו, ותכננו איך הלידה שלהם תהיה, והיו גם בלבל של, אתה יודע,
השקעה ולשים לב לכל דבר, והגיעו ודברים לא זרמו. נכון. כמו שאתה מספר. נכון, והרבה אנשים... וסיימו בקיסרי, וסיימו באשפוז, וסיימו והרבה אנשים הכינו אותנו לזה, שהכל יכול פתאום להתפקשש. ולקחנו את זה בחשבון. ומה שכאילו, אתה יודע, הפך את זה להרבה יותר עוצמתי, וחוויה שבחיים שלי כאילו לא חוויתי, שבאמת זה קרה בדיוק איך שהיא סימנה לעצמה בתחילת הדרך. ומעבר להערצה הרגילה שיש לאבא שרואה את בת הזוג שלו יולדת וזה, אז יש פה הערצה של בן אדם שהוא ווינר. זה בן אדם שהוא באמת, כאילו, אין לי מילים יותר לתאר. זה מדהים. אני חייב לשאול אותך על העיתוי של הלידה. מלחמה. קשה. מה זה עשה? קשה. אתה יודע מה אני שואל? כי הרבה אנשים עכשיו מדברים, באמת, הרבה אנשים שמדבר איתם על איך מגדלים פה ילדים, איך זה, אולי אני לא אביא ילד למדינה הזו, ומצד שני יש את האלה של חייבים להביא ילד, כאילו זה דנה כזה, אבל אני חייב להגיד לך מהצד שלנו, שהמלחמה נתנה לי חותמת של, וגם להביאה של, זהו, כאילו אנחנו לא נביא עוד ילדים, לא רוצים, לא חושבים על זה, כי קשה פה, כי מפחיד פה, כי, אתה מבין, זה כן חלחל, ואתם כאילו עשיתם את זה במלחמה, כן. זה השפיע משהו כאילו על התפיסה, המחשבות? כן, יותר כאילו על התפיסה שלי, של כל המצב הזה. אתה יודע, ב7 באוקטובר היא כבר הייתה בהיריון מתקדם, ואחרי איזה שבועיים שהתחלתי להקל לאיזה מצב אנחנו נכנסים, ומה היה פה, משהו פגע בי, כאילו פה בלב, כן. ופתח אותי לחשיבה של, בוא'נה, מה אני, כאילו, לאיזה עולם אני מביא את הבן אדם? וזה, כאילו, עוד כמה חודשים אמור להיוולד. ואיך אני, כאילו, איך אני מגן עליו? איך אני עכשיו יוצא מהבית, רוצה לטייל בפארק, רוצה, לא יודע, לנסוע איתו כאילו, אוטובוס, טייל בעיר, ואיך אני, כאילו, כן, מרגיש ביטחון, שאני עכשיו יכול לתת לילד. זה קפה רצינית, ואתה יודע, אני לא אשקר, אני יורד איתו עם העגלה, אנחנו יורדים לפארק, ואני מסתכל ימינה שמאלה כל הזמן, והחשיבה היא, בוא נעים עכשיו יש פה איזה אירוע, מה אני עושה? כאילו אני לא, מה אני עושה? זה כן, כל הזמן רץ לי בראש. זה הזוי, כי אנחנו, אתה יודע, שאתה אבא טרי הזה, יש את המחשבות האלה, שהורים טריים, אתה שומר עליו כאילו מכל משמר, בלי מלחמה גם, ועכשיו זה כאילו עוד בומבה של, תשמור עליו שלא יכניס ג'וק לפה, אבל גם שלא יקפוץ עליו מחבל, או רקטות. בדיוק. זה, כן, חשבתי על זה הרבה, בתקופה האחרונה של, כאילו לאיזה עולם, לאיזה מדינה ילדים שלנו, זה מורכב. איך זה אצלכם? כאילו רומי כבר גדולה, היא יודעת, היא מבינה, היא בטח שומעת חברים בכיתה שמדברים על זה. היו לי שיחות איתה של, וואו, כאילו, מה זה חטוף? למה חטפו? למה הם לא... אבא, למה שהם באו אליהם לבתים, הם לא התנגדו? כל מיני כאלה. וואו. אתה מבין? כאילו, איך הם הגיעו אליהם לבית? איך... עכשיו, אני חשפת, הגישה שלי הייתה של, אוקיי, אני מדבר איתה, באמת, אני לא מסתיר ממנה דברים, אבל אני לא אחשוף אותה להכל. אז כן הסברתי לה שמה שאני יכול, כאילו, על מלחמה ועל סיטואציות שיש במלחמה, ולמה בכלל חוטפים אנשים, זה הזוי. וכן, היו כמה פעמים שישבתי אחרי זה עם עצמי, ואמרתי, למה ילדה בת 9 צריכה לשמוע את הדברים האלה? או להסביר לה למה כיפת ברזל עובדת, ולמה יש אזעקות. אז זה קשה. אבל זה גם עזר, סיפרתי על זה גם פה בפרקים, שיום אחרי השיחות האלה, שחשפתי קצת, נתתי את הסיפור, וקצת זה שיהיה לה קצת יותר ברור, הייתה הקלה, היא פחות פחדה, פחות חששה, כאילו היא הבינה, אתה יודע,
אומרים שבמקום לתת לילד לדמיין, ושהמוח שלו ייקח אותו למקומות של חמאס זה מפלצות עם, אתה מבין, כאילו שיכולים ליפול עליך כל מיני דברים, אז כן נכנסתי לה קצת ההיגיון, ואת מה זה זה, ואיך כיפת ברזל עובד, ומה זה טיל, ומה זה, כאילו, ניסיתי להסביר על זה כמה שיותר. היא נחשפת קצת לאימג'ים וויז'ואל כזה, לא. או שאתם לא, אתם שומרים? היא לא רואה חדשות, היא לא, יש אבל את הילדים בכיתה, אתה יודע. כן, עם האחים הגדולים, המניאקים. אתה לא מבין. שאין להם רגש. היום בטלגרם, מה, לא עופים פה, כיתה ד' סתום. לא, אבל זה קשה. תשמע, גם שהיא עוברת ברחוב ורואה את השלטים של החטופים, והיא רואה מלא פרצופים. אתה יודע, השלטים הגדולים. פתאום שואלת מי זה, מה זה, מי זאת. אבא, הם ביחד המשפחה, מה הם אוכלים, מה זה, למה אבא לא חזר, למה... זה מורכב. דריה לא בלופ. לפעמים רומי מנסה להסביר לה, זה מצחיק כאילו. אז אני מונע את זה, אבל זה קשה. זה כאילו תקופה קשה. לכולנו. באמת לכולם. זה תקופה מורכבת, אני מקווה שבקרוב אנחנו נצא מזה רציתי לשאול אותך, כי אני יודע כמה היית, אני לא אוהב את המילה מעורב, כן, אבל כמה היית בסיפור הזה של ההיריון, ומה קורה, ואיך זה מתפתח, אבל רציתי, אף פעם לא שאלתי אותך על, בתקופת ההיריון או קצת לפני, איזה אבא כיוונת להיות, כאילו, מה חשוב לך, מה פחות חשוב, מה רצית מה, איזה אבא? קודם כל, אצלי זה מה זה טיפה שונה? אני מאמין שיש עוד אנשים שהם כמוני. אני גדלתי בלי אבא בבית, ומגיל צעיר, אתה מתחיל לצייר לעצמך איזושהי תמונה של איזה אבא אתה רוצה בבית. כן. אתה רואה אצל חברים, אתה רואה דודים, ובמעגל הקרוב, אתה כאילו מתחיל כבר לצייר לעצמך את האבא שאתה רוצה שיהיה בבית, וכשאתה כבר מתבגר ומבין שטוב, אבא כבר לא בבית, ואין לך אותו קרוב, אתה כבר מתחיל לצייר לעצמך את הדמות של איזה אבא אתה רוצה להיות. אוקיי. אז כאילו הבייס שלי, הברירת מחדל, זה להיות האבא שלי לא היה בבית. וכמובן שזה אבא יותר מעורב, ואבא שהוא רגיש, למרות שאבא שלי רגיש, כאילו אני בקשר טוב איתו, אנחנו בקשר טוב מאוד, ואני מגלה, כמו שאני גיליתי שאני בן אדם רגיש, ואנחנו נדבר על זה, כי זה הרבה גם בזכותך, בזכות הספר, שפתאום מצאתי שהוא אצלי בבית, מבלי ש... כן, לא הבוק, חבר'ה. כן, לא הבוק. גם הבוק יש לי בבית, הלו, עוד לפני שאני אבא. מה, הבאתי לך חדש אבל. נכון. אז יהיה לך שניים. בסדר גמור. יהיה לי שניים אז רגע. נמצא מה לעשות עם השני. רגע, שאתה אומר אבא מעורב ורגיש, אז תראה, זה קודם כל אבא שנמצא. אוקיי. אבא שנמצא, אבא שמכיר את הילד כאילו על בוריו. זאת אומרת, אני לא יודע להסביר את איך שאני, כאילו, מה שאני רוצה לתאר כרגע, אבל זה לנשום את הילד, זה להבין כל נשימה שלו, ואם זה בגן, לדעת בדיוק מול הגננת מה קרה ואיך, ולהכיר גם את החברים ואת הילדים, כל דבר, ואני אמרתי לעצמי, אני כמובן לא אדחוף איתו להיות משהו שאני החלתי לעצמי, או בא לי כאילו שהוא יהיה, אני אעשה את הכל, כדי להיות האבא הכי מדויק, לבן אדם שהוא כן. יכול להיות. כן. זאת אומרת, אתה יודע, לתת לו את כל הכלים, להראות לו את הדרך, כן. כדי להיות הבן אדם הכי טוב שהוא יכול להיות. אני אגיד לך שרומי נולדה, היה קטע בדיוק עבדתי היה איזה קטע מבחינת קריירה,
באמת הייתה צומת כזאת של האם ללכת למשהו גדול וקצת רחוק מהבית, או לבחור במשהו קרוב עם הכנסה מופחתת, ואני זוכר שאפילו לא הייתה התלבטות, כאילו הייתה לי הצעה מדהימה, כאילו להקפיץ את הקריירה, ואני הסתכלתי על אביה ואמרתי, לא, ממי, אני איתך, כאילו אני פה. מהמם. אז זה פחות עניין אותי. אז אני באותה גישה. תראה, אני ראיתי, אבא שלי, ככה ראיתי את אבא, אצלנו. הוא לא עניין אותו עבודה ולא זה, הילדים מקום ראשון. וואלה. כן, אז בגלל זה בגלל זה אני יצאתי כזה, כן? כי ראיתי את הדמות של האבא שהיא תמיד פה ואכפת לו, והוא לוקח אותנו כל הזמן לטייל, והוא מסיים לעבוד מוקדם, ובא ורץ, אז זה מה שראיתי. ואמרתי, כן, כאילו היה לי כל כך כיף עם אבא כזה, אני גם רוצה להעביר את זה לרומי ודריה, אז באמת בנקודה הזאת של הילדה הראשונה, אני רציתי להיות שם בבית. ומשהו השתנה עם כאילו דריה אחרי היום אני רק בורח, לא סתם, לא, אני כזה, גם אבא אנחנו בנקודה שאביה יותר בחוץ, כאילו מחוץ לבית עובדת, ואני עם הבנות, לוקח אותם בבוקר, וזה כיף לי, תשמע, כיף לי, קשה לי בהרבה רגעים העבודה גולשת וזה מתנגש ואני איתם בבית ומה אני עושה אבל אני אוהב את זה ויש לנו זה עובד טוב בבית. כן, טוב, אני מכיר אותך מעבר להקלטה הזאת של הפרק, אני מכיר ואני יודע וזה באמת מאוד מוערך, כאילו איך שאתה עם הבנות ותכלס ככה אני רואה את עצמי. אבל גם אתם בבית, אני לא רואה נגיד... אני למשל ידעתי שברגע שהוא ייוולד, אני עד שהוא נכנס לגן בספטמבר. חופשת לידה. אני בחופשת לידה, אני ועודבת הכנו את עצמנו לזה. כן, אני רוצה להיות איתו לפחות ב9 חודשים הראשונים, יום, לנשום אותו, להרגיש אותו, לחוות אותו, ולא יודע מה יהיה. כשהוא ייכנס לגן, אני אחליט מה אני עושה הלאה. הוא ייכנס לגן, אני אכנס איתו לגן. וואי, אני רואה אותך בזה. מה, מציץ וזה, או ש... לא, אני לא מאלה. לא, בדוק אתה מציץ. לא, אני רק כן אבדוק איזה אוכל הוא מקבל. כאילו... אולי אני אבוא לאכול שם הצהריים גם, אבל... כן. חשוב לי לראות איזה אוכל. אוכל חשוב לי. כן. וואי, שהוא לא יהיה אלרגי לפיסטוק. וואי, זה יהיה... סליחה שאמרתי את זה, זה עלה לי פשוט למוח. זאת תהיה סתירה רצינית. וואו. מכה חזקה מאוד בכנף. צריך אז לבדוק אם הוא שלך. באותו רגע. כן. הכנתי לך מתנה. אני לא עושה את זה בדרך כלל, אבל הכנתי לך 5 דברים שיצילו אותך. אוקיי. זה פינה, לא פינה. מעניין, זה טיפ הזהב. כן, אז 5 דברים שיצילו אותך, הכל אב טרי או אמא, קחו את זה. תמיד מוצץ בכיס בשעות הלילה, שיהיה לך. אוקיי, הוא בטח בלי מוצץ. דרך אגב, כרגע הוא בלי מוצץ. אנחנו מנסים, אתה יודע, לחבר אותו למוצץ, הוא לא מסכים. אז זהו, לנו... יש לו איזה ריפלקס כזה. אז אנחנו לא זוכר עם מי לא הצלחנו, ואז גננת שהכנסנו את הגן אמרה, 5 דקות. הילדה שלך עם מוצץ, שלחנו בסוף היום. טרומי ככה. וואלה. לא יודע מה עשתה. אז רגע, דבר ראשון שציל אותך, מוצץ תמיד בלילה בכיס. בכיס שלי או בכיס שלו? שלך. אין, כי בלילה לא מוצאים, לא את הזוהרים, לא את הזה. 2, אם אתה שומע אותו בלילה, בוכה. ולא בא לך לקום. תמשוך קצת, תעצום עיניים חזק, יודבת תקום. זה תמיד עובד. אוקיי. כאילו אם לא בא לך. יודבת, תשמע את הפרק, אתה יודע. כן. ויש לה את הטלפון שלך. כן. בסדר. אבל זה בלילה, היא לא תתחיל לחשוב. עכשיו רועי אמר לו זה, היא תקום. עובד תמיד, אני משתמש בזה עד היום. משחק אותה ישן. אוקיי. 3, מגבונים תמיד, לכל מקום. וואו, תקשיב, בחודש הזה כבר פירקנו איזה 5. מציל. מה זה? אין, זה החיים. אתה מבין? ושאלה, באירוע קקי גדול, מגבונים או תלוי איפה אתה. לא, אם בחוץ סבבה.
אבל נגיד בבית, לא, בטח יצא מקלחת. מצב, אירוע, תקשיב, היינו באיזה אירוע עצירות כזה, של איזה יומיים וחצי, הוא לא עשה קקי, כן. וקודם כל זה רגע שאני כאילו, איזה כיף שהם חרבנים. אני כאילו מבואס שהוא בעצירות וקשה לו וכואב לו, אבל מצד שני אני כאילו מפחד מהרגע שיבוא שהוא יעשה קקי, כי זה אירוע פחה רציני. אז נגיד בבית. נו, מקלחת, מה יש לך? כן. אז בפעמים הראשונות, מגבון, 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 מגבון. כן, אני אומר מה יש לך. חצי חבילת מגבונים אנחנו מעיפים על קקי. וגם הורידו עכשיו את הכמות. כן? זה כבר לא 72, זה 60 ומשהו. וואלה. סבלים האלה. באותו מחיר? כן. אוי ואבוי. הדבר הרביעי, גרפסים. תקשיב, זה משהו חשוב, אני אומר את זה לכל אבא. אפשר לעלות לבל בצ'פחות. מה? כי תמיד האמא... בחיתול או בגב? בגב. בגב. אביה הייתה עושה להם ככה ליטופים, לא עובד, הייתי אומר, תביא. מגביר לבל, לא מכות פירוק, אבל פה, שנייה גרפס, אז תרים לבל. אוקיי, למרות שהוא יחסית משחרר בסדר? דופק גרפסים ישר, כאילו אפילו לבד, אפילו זה, ולאחרונה יש לו גרפסים, תקשיב, זה כאילו אתה מגדל, זה לוחם במילואים, גרפסים, כן, אתה לא מבין מאיפה זה יוצא מהדבר הקטן הזה. דבר חמישי, זהב, מכרה זהב, תתכונן, כל פעם שבא מישהו לבקר, הוא אומר לך חצי שעה אני אצלך, קח כביסה, שים בסלון, זרוק. כביסה שצריכה קיפול או משהו, זרוק בסלון, אתה תראה את אוטומטי, האורח מתחיל לקפל כביסה, לעזור לך בכביסה. אוקיי. מדהים, עובד בכל פעם, השתמשנו בזה, כולם קיפלו, כולם. מהמם. תעשה את זה. טיפ זהב. זה החמישי, זהו. בסדר? וואלה, יפה. מאמץ. המוצץ, רק תעבדו עליו, כי צריך. כן, המוצץ... יש פינה בפרק לא נוספת, שקוראים לה תשמעו קטע. שכל אחד ספר קטע. יש לך קטע בחודש הראשון? יש לי איזה כמה. תתחיל אז. בוא, אוקיי. כמה ימים אחרי... מה זה יש לי כמה? אתה צריך לתת אחד. אחד. הכי טוב. וואו, חושב. שמע, אתמול, מה זה אתמול? שלשום היה אזעקות בתל אביב, אצלנו לא, היה בדרום תל אביב. בדיוק חזרנו הביתה, שמענו שהוא עשה קקי באוטו כבר, אתה שומע את הזה באוטו, וגם אתה כבר יודע לזהות הריח. הבנו שיש קקי באוטו, עלינו הביתה, הורדנו את הבגדים, הכנסנו אותו למקלחת, מגבת, חוזרים חזרה לחדר, משטח החתלה, מנגבים אותו, יודעת הלכה לעשות איזה משהו, אני מסתכל ורואה שהוא מפליץ, ואני אוהב פלוצים, ואני קורא ליודבת, בואי תראי, הוא עושה פלוצים, וזה מצחיק, וזה, הוא עושה, ויוצא לו פוקים. וגם פלוצים, אתה יודע, קצת יותר רציניים, ואני נקרא מצחוק. יודבת באה, גם כן רצתה להשתתף בחגיגה, פתאום ההוא בא משתין, בקשת, עדיין אין לנו את הכובעונים האלה, את הזה. אני לא יודע על מה אתה מדבר, אני עם בנות. זהו, בדיוק. ותמיד מספרים שהם משתינים עליך. משתין עליי, על יודבת, בקשת על עצמו. לא חשוב, אנחנו נקראים מצחוק, אני ויודבת, אזעקה פתאום. אנחנו שומעים באפליקציה, בטלפון. רגע, תוך כדי השתינה אזעקה? תוך כדי השתינה אזעקה. נו? אנחנו רואים באפליקציה שיש אזעקה, אנחנו שומעים את ההתראה, ואנחנו אומרים, בוא'נה, מה קורה עכשיו? הוא ערום כולו, גם קר, זה ימים קרים עכשיו, הוא משתין. אז זהו, אחרי השתינה. ופתאום פלוץ גדול וקקי על כל המגבת. על כל המגבת. והאזעקה. והאזעקה, ואנחנו לא יודעים אם כאילו האזעקה פה, אצלנו, כי שמענו אותה מרחוק, ושמענו בהתראה באפליקציה. מה עשיתם? וכולו חרה, המגבת חרה, אמרנו, מה, אנחנו עכשיו יוצאים לחדר מדרגות ככה? איך אנחנו יורדים למקלט? לא נעים. בסוף ראינו שזה בדרום תל אביב, וזה, אז אמרנו, טוב, בוא נשאר פה, ונטפל באירוע. אבל יש לי עוד קטע מצחיק שקרה לי. לא, אבל רגע, אם האזעקה הייתה אצלכם, מה עושים? באמת אני רוצה להבין. אין ברירה.
אין ברירה מה, יורדים? לוקח אותו עליך עם כל החרה ויורד למקרה. כאילו עוטף אותו ובמדרגות. אין ברירה. נכון, אין ברירה. פיקוד העורף, יש לך עוד קטע, סליחה ש... כן, יש לי קטע קצת מצחיק לא נעים. בימים הראשונים שהגענו הביתה, עשיתי איתו גם איזה פעם אחת טיול, נתתי ליוטבת להמשיך לישון, ירדנו למטה לפארק, עשינו טיול, ואני פשוט מאופנת מזה שאני עם עגלה, ויש ילד ישן בעגלה, ואני כל הזמן מסתכל עליו והולך, ונתקעתי באיזה אישה זקנה שעשתה הליכה, היא הייתה בשוק קצת, אמרתי לה, סליחה, אני מצטער. אני חדש פה. היא נבהלה גם. רגע, מה זה נתקעתי או ליטוף? כן, אתה יודע, ברגל כזה. פגע וברח? לא פגע וברח, כי דיברתי איתה, אמרתי סליחה, והיא פשוט, הפרצוף שלה, היא הייתה מופתעת, כאילו, הייתה מופתעת. זה היה קצת לא נעים, אבל אחר כך, אחרי שהיא עברה אותי, אז צחקתי לעצמי כזה. אל תלך מאופנת. אין, אני לא יכול, אחי. עם הקורקינטים שלכם פה, זה מסוכן. כן, זה אמת, מאוד מסוכן. אתה רואה, אני חרדתי פה, בתל אביב. כן. יש לי קטע, התחלתי לספר לך מקודם על השאלות של הבנות. והיה איזה יום ששתיהם, אביה הייתה בעבודה, ואני ישבתי איתם בסלון, שמענו מוזיקה, ומה הם שמעו? חרבו דרבו, תשיר. והתחילו שאלות כזה, ועל המלחמה, וזה, מה זה חרבו דרבו, וזה, רציתי להסביר להם, תרגם, לא יודע מה זה חר הזה. ואז רומי נדבקה בשאלה, אלוהים פרקה לי את הצורה, מי זאת מי הקליפה? אוי ואבוי. עכשיו, תקשיב, אני איש של מילים, יודע להסביר, ישבתי איתה, הסברתי לה מה זה קלט, שכל, הסברתי לה. סתמתי את הפה. אתה יודע מה אמרתי להם? הם עמדו מולי, אמרתי להם, יש לי זום. נשמע לך. אמרתי, יואו, יש לי זום עוד 2 דקות. וזהו. אחרי זה הם שאלו את אביה. לא, אביה לא יודעת, באמת היא לא יודעת מי זאת. אז היא באה אליי, מי זאת? אז אמרתי, סיים את הזום, אני אסביר לכם. אבל לא עניתי, כאילו זה פתוח ואני צריך להיזהר, כי רומי שולפת את זה. אבל במקרים האלה אי אפשר להמציא איזה משהו כזה, לא יודע. אישה שהעבודה שלה היא קצת שונה מעבודות של אנשים אחרים רגילים שאנחנו מכירים. היא זמרת. כן, עולם הבידור. כן, עולם הבידור. מחזיקה מיקרופונים. לדוגמה, הם הפסיקו לשמוע את דואה ליפה הבנות, והם אהבו לשמוע. וואלה. איך, תעביר אותה, תפי. היא אומרת, תפי. תפי. אז הם לא אוהבות אותה יותר. בסדר גמור. אבל מי הקליפה, קשה לי. כאילו, עולם הבידור. עולם הבידור. יפה, אני אהבתי. עושה סרטונים. כן. זה גם טוב. לא, ואז תחפש בטיק טוק, ואז... לא, אין לה טיק טוק. לא, אבל... טוב. לא, עולם הבידור. סגרנו את זה. בידור זה טוב, זה קטלוג טוב. על מה נדבר? רציתי לשאול אותך המון דברים. שאל, בכיף. הכל? אני פה. טוב, דיברנו על הרגישות. אני חייב להגיד לך שלי זה עוזר המון בתור אבא, כי אני שם לב לדברים, ואביה היא מטפלת, כן? והרבה פעמים אומרת לי, בוא נלך קלטת את זה. כאילו, או בוא נלך, אתה יודע לגשת אליהם, אתה יודע להבין מה עובר עליה. עכשיו, זה מתנה, אבל הרבה פעמים זה, אני לא יודע אם אני מכין אותך, אבל זה גם הרבה פעמים מכניס את הבית קצת ללופים ואובר ואנרגיות כזה של טיפה לחץ או זה. כי אתה יודע, אתה ער לכל הדברים האלה, ובמיוחד שרומי גם, אנחנו רואים שרומי גם HSP, מי שלא יודע, אדם רגיש מאוד כזה, אז קשה לי מולה. אז כן צריך ללכת כזה, אתה יודע, לראות מה טוב בזה ומה פחות טוב. אבל לא קל לך יותר להבין אותה? כאילו, אתה יודע גם, בתור מישהו שהוא כזה, אתה יודע גם איך לגשת ולפתור לה את הסיטואציה. כן, אבל לא, אתה יודע כמה פיצוצים? אתה יודע כמה פיצוצים יש בינינו? כן. פיצוצים, כאילו, אם אני פעם אשלח לך סרטון מהצד שאני מצלם איך אנחנו רבים, כאילו בקסח,
אתה תגיד לי, מה, כאילו, כולם חושבים שאני ורומי זה... וואו, אני צריך להכין את עצמי גם כן לפיצוצים וכסח וריבים, יהיה לי קשה עם הסיטואציה הזו. קשה לי מאוד. אני חייב להגיד לך. זה מתנה שאני יודע להכיר את זה, אבל הרבה פעמים זה מתפוצץ בינינו. אבל מה שרציתי להגיד לך זה שבאמת צריך לעשות את ההבנה הזאת ואת הניתוח של, אוקיי, אוהד רגיש עכשיו ויודע להרגיש מה עובר על הילד, מה זה, כאילו אתה יודע קצת לראות את הסביבה ואיך הוא מול חברים ומה כן וזה, אז הרבה פעמים זה מתנה, אבל כן, צריך לשים לב שזה לא חודר. כן. כי אביה אומרת לי הרבה פעמים, למה זה כזה מניע אותך? אתה מבין? כאילו, אם רומי תעשה משהו, או דרה תעשה משהו, ש80% מההורים לא שימו לב אליו בכלל, אותי זה יניע ויערער. אז אתה גם אחד כזה. כן, כאילו, יש לי כבר בראש את הסיטואציות האלה של כן, להיות, באמת לאפשר לעצמי להיות הבן אדם שאני הרגיש, אבל אני גם יודע כאילו להיות בכובע של הספורטאי, לשים רגע את הרגש בצד, ונטו להיות ממוקד במטרה, באיזושהי משימה, ואני מקווה שאני אוכל לבוא ובאותו רגע, כל רגע נתון שיש איזה אירוע, סיטואציה כזאת, אני ידע לשלוף את הכלי הנכון, אם זה ספורטאי, אם זה להיות האבא הרגיש, ולהיות בתוך הסיטואציה, אתה מבין? אוקיי. אז זה קשה, מה שאתה אומר. קשה. יש מצב יש רגעים שזה עובד לי מדהים, מדהים. כן. ויש רגעים שאני מתפרק. לא יודע מה לעשות, כן. כן, יש רגעים שאתה מתפרק גם כאילו, הבנות הלכו לישון, ואתה רגע עם עצמך, כן. אתה מתפרק ומנתח את הסיטואציה, מה היה, ואיך אני יכול לעשות את זה טוב יותר, או יש כאלה? ברור. או שאתה ממש עייף וכבר, זהו, אתה מחכה ליום הבא, הולך לישון ומחכה. לא, יש ימים שאני מחכה ליום הבא, ויש ימים שאנחנו נשב בסלון, אביה ואני, ונחפור את זה, אתה יודע, היא מטפלת, ואני, חשוב לי שדברים יעבדו טוב, אז כאילו נכנסים לאיזה חפירה, של מה עשינו פה, וזה. היא לימדה אותי המון, אביה. כאילו, אני אתן לך דוגמה הכי פשוטה. אני לא יכול לראות משהו שלא עובד, או שלא מסתדר. וזה הגיע למצב שהייתי רואה את הבנות מתחילות ריב, הייתי מזנק, שלא התפתח למשהו חמור יותר, והיו כמה פעמים שאביה אמרה לי... כי זה לא היה נוח לך? כן. להתמודד עם זה רגשית? כן. או שאתה לא רוצה פשוט שהם יריבו כי זה לא טוב? גם וגם. זה הפריע לי, כאילו, ואביה הרבה פעמים הייתה אומרת לי, בוא רגע, תסתכל מפה, 2 דקות זה נפטר. וואלה. תשחרר. אז הייתי באמת מסתכל, ואני רואה כאילו, וואלה, יש את הכסח, יש את הזה, מתווכחות על משהו ביצירה, הנה, השלימו, כאילו, הסתדרו. אז זה משהו שמאוד היה חשוב לי לשחרר. כאילו, אני הייתי עליהם המון, כאילו שהדברים זה, וקצת ביקורתי מדי, וכזה. אז זה גם משהו שיש לאנשים רגישים בדרך כלל, לא יודע אם שליטה, אבל באמת שהדברים מסביבם יהיו בסדר. אני מפחד להיות כזה אובר. אז זהו, כי נגיד כלפי חוץ, אני לא מראה שאני מאוד ביקורתי, נכון. בגלל שאני שם לב להמון דברים קטנים, אז יש לי המון ביקורת. אני מנתח ומוציא את זה כביקורת, אבל החוצה אני לא אראה את זה. אבל בבית. בבית כן. אז זהו, אז אני נותן לך עכשיו מתנה. בהערות לא רגישות. יפה. פתאום לאיך, אתה יודע, דברים כאילו קטנים. אז אני לא שמתי לב לזה בהתחלה, וגם עד שגיליתי שאני בכלל אדם רגיש מאוד, כמו עם הספר שדיברנו, שהזכרת, הרגשתי חרא עם עצמי. כאילו, למה אני נותן להם בראש על כלום? כן. אז הנה, אני נותן לך מתנה שתשים לב לזה מוקדם. כי אני שמתי לב לזה טיפה מאוחר, ואני עובד על זה עד היום.
לנשום יותר, לתת להם קצת יותר להביע ולטעות וללמוד וכאילו כזה. כל יום לומדים, כל יום זה פרוסס כזה שאתה כאילו עושה עוד צעד למעלה להר כזה, שכאילו זה רובד מאוד מאוד עוצמתי בתור אבא, בתור הורה, כן. שכאילו נוסף לך לכלים שלך כבן אדם. ככה אני מרגיש. עכשיו, ברגע שדילן נולד, קודם כל, יש לי איזה פאזל כזה שהיה חסר לי בתמונה הזו של החיים שלי. כן. רגשי, מנטלי, פיזי גם. ופתאום אני כאילו מבין שזה מוסיף לי עוד רובד כבן אדם, עוד איזה כלי כזה כבן אדם. כן, תשמע, אני זוכר הרבה את וזה רק כל הזמן, כאילו, כל הזמן הולך ומשתפר, הולך ולומד, כאילו, אתה כל הזמן באיזשהו תהליך למידה שהוא לא נגמר אף פעם. לא נגמר. זה כל פעם גם דאגה שמשתנה, וזה כל פעם פרופורציות אחרות, והיום, הנה, בדרך לפה, רומי מתייעצת איתי על איזה ויכוח שהיה בכיתה, שהייתה חלק ממנו. ומצד אחד הרגשתי חרה, שכאילו הייתה צריכה לעבור איזה משהו שהייתה איזו הבנה, והאשימו אותה במשהו וזה. מצד שני, באתי בונה, אנחנו הורים בסדר גמור. כי היא שלחה לי הודעה ופתחה את זה. זה מדהים, שהיא כאילו באה ומשתפת על ויכוח שהיה בכיתה. והיא, כן, והיא רצתה לשמוע, והיה חשוב לה לשמוע מה אני אומר על זה. אז אתה מבין, וואו. שאתה הורה, אתה גם שם לב לדברים האלה, איך אני נותן לילד שלי, לבן שלי, לבת שלי, את הביטחון הזה, שגם אני פה, אבא ואמא מגינים, והראו לך את הדרך ועוזרים, ואנחנו תמיד פה גם האוזן הקשבת. אני יודע, אני מדבר, כאילו אתה חודש זה, אבל זה דברים שכמו שאתה אומר, זה כל יום אתגר, ואתה עובר איתם דברים קשים ומעיפים ומורכבים, אבל יש רגעים שאתה מסתכל ואתה אומר, כאילו, הנה, ההודעה הזאת של ריב, הייתי גאה בזה. לגמרי. כי גם היא יצרה את התקשורת הזאת שאני מצפה ממנה, וגם ראיתי שהתנהלה מאוד טוב בסיטואציה, והסבירה וזה, וכאילו פתחה את הפה, ולא... אז זה רגעים של גאווה כזו. לגמרי, באמת צריך להיות גאה. כן. באמת. הבנות שלי מתות עליך. זה בעיה. אני גם אוהב אותה. זה בעיה, אבל... רגע, הצופים יודעים שאנחנו חברים כן. טובים. כאילו הם עכשיו שהם מאזינים הם יבינו. הם יבינו, כן. כן, כן. יפה. יפה. יש משהו שאני כאילו חושש לשתף אותו פה, כי יש בכל זאת המון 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 צופים ומאזינים, כי נגיד משהו שסיפרתי לאנשים שהם קרובים, שבאו לבקר, כן. קצת נגלו ממה שאני הולך לספר, אבל אמרתי, אני אמיץ, אני בא לפה, אני אמיץ, אני עכשיו הפכתי להיות... יותר מגעיל מהשתנה וקקי שהוא עושה לכם? כן, כן. מגעיל? אוקיי. לי זה לא מגעיל, לאנשים אחרים ששמעו את זה, הרבה, כן, יש מצב שעלה להם קצת בפה. לא, לי זה לא מגעיל. מה מגעיל? מה היה מגעיל? אבל, טוב, עוד לפני הלידה, כמה חודשים לפני, שמעתי שיש איזשהו טרנד על לאכול את השיליה. עולה לך? עולה לך? מי? אתה? כן. לא, אז רגע, שנייה. שמעתי שיש את הטרנד הזה. מה זה? איפה שמעת שיש את הטרנד הזה? הרבה מפורסמים. בשבט אפריקאי? לא, לא. הרבה מפורסמים בארצות הברית. אנחנו הולכים לאכול אחרי זה. לגמרי. הולכים לאכול ואתה תהיה רעב. מקווה שאנחנו... מבטיח לך. אבל שמעתי שיש את הטרנד הזה בארצות הברית, הרבה מפורסמים, או מחליטים לקפסל את זה, יש לעשות קפסולות מהשיליה, או ממש לחתוך את הבשר החי, כן. להכניס אותו לאיזה שייקר, לאיזה נינג'ה, ולשתות את זה. אני עכשיו ברגע הזה, אני חושב שהרבה מאזינים עזבו את הפרק. אז אני מצטער. לא, אבל תמשיך, זה סקרנת. כן, מי שרוצה יכול להקשיב, מי שלא, זה גם בסדר, אתם יכולים לעשות סטופ ולעבור
שיר אחר, לחרו דרמו, אבל התחלתי, אתה יודע, להניע את זה אצלי בראש, מעבר ליתרונות הבריאותיים שיש לזה, נו? אמרתי, אוקיי, אני לוקח את זה למקום של באמת מסעדה. אוכל, שאין לי בעיה, אתה מכיר אותי, אין לי בעיה לנסות כל דבר לאכול, גם אם זה הדבר הכי מגעיל שיש, החיה הכי הזויה שיש. אני אוכל, אני אוהב לנסות דברים חדשים, אבל אמרתי לעצמי שבאמת זה, הרי זה איבר שגדל בשביל ההיריון, בשביל לגדל את הילד אני בתוך רוצה לדעת אם הרחם. אכלת. אז אכלתי, לא נכון. כן, בישלתי את זה, ממש כמו סטייק בבית. גם הסיפור של איך שזה, שמרנו את זה במחלקה, ואיך שזה הגיע. רגע, מותר, מה? כן. אז מותר לקחת את זה? המיילדת שמה לי את זה בקופסה, קופסה מפלסטיק. אני חושב שאתה עובד עליי. לא, אני לא עובד יש עליך. פינה בפרק. אתה לא עובד עליי? לא, לא. הפינה הזאת, הקדמתי אותה, אז אנחנו כבר בתוך הפינה. זהו. אוקיי. אז מה, לוקחים את זה טייק-אווי? מה, אז אני לא מבין. המיילדת, שמע שאני רוצה לשמור את השיליה, הביאה לי את זה בקופסה פלסטיק כמו של גלידה. קופסת פלסטיק כמו של גלידה כזו, היא אמרה לי, תקשיב, לא יודעת מה זה, שים את זה במקפיא, במחלקה, עם מדבקה של יוטבת וזה, שידעו שזה שלכם ושלא יזרקו. אנחנו עם כל הטירוף של הלידה ודילן וזה, זה, בשחרור, אני שכחתי לקחת מהמקפיא. הזמנת וולט. לא הזמנתי, הזמנתי גט טקסי. נו. שיקח את זה, אם הוא היה יודע מה יש בדבר הזה, נראה לי שהיה מבטל לי את המשלוח. לדעתי הוא חשב שזה איזה גלידה או משהו. בסופו של דבר, כן. מה כן? אפשרתי אותה, בישלתי אותה, ניקיתי אותה כמובן. אני לא מאמין לך. אני חייב להגיד שאני לא מאמין. וזה הגיע מזה שפשוט מאוד בראש שלי, זה החיבור הכי טהור ביני. אז תשתה חלב אם. לבין דילן, לבין יוטבת. גם את זה שתיתי. גם את זה טעמתי. רגע, אני חייב להבין. מה שסיפרת עכשיו זה אמיתי? אמיתי לגמרי. וזה מותר? מותר. כי אתה יודע, קראתי... אז אתה קניבל. סוג של. אבל קניבל שמחזיר לעצמו את הדבר הכי טהור שגידל, יצא, שהזין את הילד שלך, שזה גדל בתוך הבת זוג שלך, כן. כדי שלילד שלך לא יחסר שום דבר. אז למה לאכול את זה? משהו פה במשוואה, הייתי גם חייב לקבל משהו מזה, אפילו הדבר, הביס הכי קטן של זה. תן שתיקה לאשתך. זה קרה, אין ספק. אבל משהו שגדל בתוך הגוף שלה, שהזין את הילד, ונכנס אליי לגוף, זה סגירת מעגל איך אני יודע שאתה תאורה. לא תיתן ביס לדילן עכשיו? אני נותן לו ביסים. של מאכל או של אהבה? לא, של אהבה. אוקיי. אז רגע, סיפרת את זה לאנשים? כן, אתה יודע, סיפרתי לחברים שהם קרובים, למשפחה. ועכשיו לחצי מדינה. ועכשיו לא חצי מדינה. חצי מדינה. כן, אל תתבייש, חצי מדינה. אני חושב שאתה עובד עליי, כאילו אני לא מאמין. לא, זה אמיתי לגמרי, וזהו, זה ניסיתי, עשיתי את זה. ומה יוטבת אמרה על זה? יוטבת... היא יודעת מזה? בטח, יוטבת נגעלה ממש, קודם כל היא ראתה את השיליה וזה הגיל אותה, אבל כשאמרתי לה מה מעבר לזה, ומה קורה פה אצלי בלב ובראש, שהחלטתי לעשות את זה, אז היא, כן, היא אמרה שזה מעשה מאוד מאוד יפה, וכאילו, כן, אני לא... סימבולי, סימבולי מאוד. אני לא יודע אם הולכת לאכול איתך. סגרנו כבר על מקום. פתחו פה מסעדה עכשיו של... טוב, כאילו לא, זה לא... אני לא יודע אם זה יגיל אותי, או פשוט אני מחכה שתגיד לי סתם. לא, אמיתי. אתה יודע שאני מתלוצץ איתך מדי פעם, אבל... אוקיי. שמרתי את זה, אמרתי, טוב, אני לוקח פה סיכון. שמרת? אני אמיץ, אני אבא, אני עכשיו... רגע, אתה באמת, אתה מכיר אבות שעשו את זה? לא מכיר אבות, אני מכיר אמהות מפורסמות, עכשיו אתה עושה גוגל. מי? תן לי אחת מפורסמת. אכילת שיליה, לא יודע, זה משהו שקורה... אין לך מפורסמת, כי אתה סתם ממציא. לא, נו, אני אומר לך. אוקיי. גוגלית, ותראה. אוקיי, יש לי כבר כותרת לפרק. אוי ואבוי, אני כבר רואה את זה, אני נכנס לראש של הקופי,
של הקופירייטר, אני כבר מכיר את הראש שלך גם כמובן, אז אני יודע איך הכותרת תיראה. נשאיר את זה לצופים, למאזינים. תכתבו בתגובות, סתם. ומי שרוצה מתכון לשייק, מוזמנים לפנות אליי, באהבה, בכיף. זה היה טעים, בסופו של דבר זה היה טעים. הכנסתי לשם שיבולת שועל, בננה, תמר, גם פיסטוק דרך אגב, הייתי חייב להכניס את זה. מה אתה, טוב, אני חייב לשנות נושא. יאללה, שנה. אני חייב, זה היה לי קשה. כאילו לא קשה, חיכיתי לה סתם, אני צוחק. לא, אמיתי. יש עוד פינה בפרק, שקוראים לה אף אחד לא יודע. אז היינו כבר בפינה, זה אף אחד לא יודע שלי. כן, זהו, אף אחד לא יודע שאי אפשר להתעלות עליו. זהו. עכשיו כולם יודעים. אני חייב לספר שאכלתי, סתם. אף אחד לא יודע, באמת שאף אחד לא יודע, שפעם בשבועיים אני עושה בבית, תשמע, יש שם שתי בנות, זה טירוף מה שיש, כאילו, מיליון דברים של יצירה, ונצנצים, ועטים, ובובות, וזה. פעם בשבועיים, ביום ראשון, אני לוקח שקית זבל, ועובר בחדרים של הבנות, פשוט כל דבר שאני רואה שהוא חצי... די, נו. מתקרב לפח, מנקה, אוסף טושים, אוסף זה, יצירות שהם... וזורק? כן. וואו. והן עולות על זה? כן. רואה, חסר לי הטוש כן, הזה, חסר לי הציור הזה. הן עולות, אבל אני יודע להתחמק מזה. התחלתי את הציור, איפה הוא? אבא, היית כחול, איפה הוא? מה, שבור? לא. אבל הוא היה שבור. כזה. אני כן, אבל אין, אני חייב, הנה, זה הפרעה שיש לי. הם בבלגן. אני לא יכול שיש בלגן. אני עובר עם שקית, טה. גם לאביאן זורק. היא לא יודעת. וואלה. כן. טוב, עכשיו היא יודעת. יודעת. אני מאמין שהן יודעות. כי הרבה פעמים הם לא מוצאות משהו, אז הם כזה, בטח אבא זרק לך לזה, כזה. באמת יש דברים שאני לא זורק והן אומרות. אז זה אף אחד לא יודע. כן, באיזשהו שלב בטח זה מתחיל, אתה יודע, רק שמתחיל להחזיק טושים וזה ולצייר, אז אתה אומר, בוא, אני אשמור את זה, זה הציור הראשון, זה הציור הזה. איפה? אבל ככל שעובר הזמן, אתה כבר... היום שהיא מביאה לי בגן של דר את השק יצירות, אנחנו לא פותחים, כאילו... לא, פעם בי עושה לנו את הארוחה, אבל זה כן. אבל אולי תצלם את זה. שים את זה באיזה תיקייה במחשב. די, נו, ילד ראשון עושים את זה. כן? איזה הבדל, ילד ראשון ושני. אתה יודע כמה תמונות יש לי? יש לנו תיקייה במחשב, רומי. ינואר, פברואר, ככה, מאות תמונות. וואי, דריה זה 2023. כמה תמונות בודדות, אין. אמיתי. ילד ראשון, מה נעשה? כן. דריה מיוחדת, אה? יש לה אופי מיוחד. כן, היא נינג'ה. כן. היא אוהבת אותך, היא הכי אוהבת אותך. כן, אבל היא צריכה לקרוא לי בשם... כן, היא קוראת לך יועד. יועד, מתי אתה בא לבקר? יש, לקראת סוף הפרק, אני תמיד מבקש חשבון וטיפ. ובא לי, באמת, טיפ אמיתי, חוץ מהשיליה. שאחרי חודש, משהו שאתה מרגיש ואתה אומר, אני עושה משהו טוב, או אנחנו עושים משהו טוב, משהו שכאילו גם למדת על עצמך בחודש הזה, אולי פחות ברגש, בתפעול של אבא. לא, אתה יודע מה שבא לך. לא, אם אני יכול לתת טיפ, או להורים צעירים שהם מתחת לחודש, זהו, מישהו שעכשיו, היום. או כאלה שלקראת לידה וכאלה. כן. אז, לא יודע, בהתחלה, בימים הראשונים, אתה קלולס, אתה לא יודע מה לעשות, כאילו גם אתה מגיע הביתה, זהו, בבית חולים... מישהו היה איתכם שהגעתם הביתה? לא. אנחנו הגענו, אבל זו החלטה שלנו לגמרי, כאילו רצינו את זה לעצמנו. בלי הורים של יודבת? לא, ההורים של יודבת באו אחר כך, כאילו אחרי כמה שעות, באו אלינו. כי בדרך כלל לידה ראשונה יש תמיד אימא אחת, שהיא אז אצלנו אנחנו בחרנו, רגע לעשות שנייה הבדלה כזאת, ולחוות את זה לבד, אנחנו, זה החוויה שלנו, לא רצינו רעשי רקע,
ורצינו את זה לעצמנו. אבל באו לבקר אותנו בבית חולים והכל וזה, וכשהשתחררנו מהבית חולים באו גם, ושבוע, שבועיים אחר כך הרבה חברים ומשפחה באו, אז סבבה, אבל אתה מגיע קלולס, ואתה לא, רגע, זהו, עכשיו הוא פה איתנו לתמיד, איפה שמים אותו, מה עושים איתו, כאילו, דברים כאלה. וככל שאתה מדבר עם יותר אנשים, במיוחד עם הורים שעברו את זה, הורים צעירים, זה, כל אחד נותן לך את הטיפים שלו, ואת העצות שלו, ועצות מדהימות, מהממות, אבל ככל שאתה שואל יותר, אותן עצות, הן לא בדיוק מדויקות. זה אותה בעיה, אבל לא אותו פתרון, וזה עצה שונה, ואז אתה מתחיל להתבלבל, ופשוט למדתי בחודש הזה, יוטבת ואני למדנו, שכן, לשאול שאלות, להתייעץ, אבל בשורה התחתונה, להקשיב לאינסטינקטים שלך. נכון. יש לך אינטואיציות, בתור אבא, בתור בן אדם, שעכשיו יש לו ילד קטן, תפעל לפיהם. ויש לך אינסטינקטים, תפעל לפיהם. יש לך ברקע את העצות, יש לך ברקע מה נכון, מה לא נכון, אבל הכל אינדיבידואלי, ותפעל לפי איך שמתאים לך, לפי האינטואיציות שלך. זה הטיפ הכי טוב שאני יכול לתת להורים קצת יותר צעירים מאיתנו. כן, אני זוכר את התקופה של כולם רצו לעזור, ומציפים אותך. כאילו, לא, מים, באמבטיה, רק מים, זה, שימו פה, שימו את המרפק. כן. זה חם, זה קר, כל אחד עם הזה שלו. אבל אני גם, כשאני מסתכל על זה, באמת היינו... בסוף מה שאנחנו החלטנו קרה. בדיוק. בדיוק. יש לך את האינסטינקטים, יש לך את האינטואיציות האלה, שאומרות לך מה לעשות טוב. לא תעשה טוב, אתה תבין על הילד, כן. אתה תבין גם על עצמך, אתה עושה עם עצמך למידה כזו. אתה אומר, אוקיי, אז פעם הבאה אני אעשה את זה ככה. כאילו, הכל טוב. וזה, בגלל שזה רכבת, הרי בגלל שאתה מחליף חיתולים 8-10 פעמים ביום, ענקה, מקלחות, אתה עושה את הדברים בלופים, אז אתה גם מתמקצע יותר, ואתה כן, לומד יותר. אתה משתפר מפעם לפעם. ואתה גם מבין איך הילד שלך אוהב את זה, או איך טוב לו, או איך רע לו, או מה לא נוח לו. וזה לאו דווקא נכון לילד אחר של השכן, או של חבר, אתה מבין? זה ברור, זה ברור. אנחנו שמענו תמיד, זה, שלי יושן רק זה, על הצד. כן, על הבטן, זה. רגע, שאלה. כן, יש לי גם שאלה. אתם נתתם לילדות לישון על הבטן בהתחלה, או שזה... כי אנחנו עדיין מפחדים על הבטן, כאילו בלילה. לא, אני חושב שרומי נתנו לנו איזה רופאה, נתנה לנו איזה דווח זמן, משהו כזה, של מתי אפשר כבר להפוך. דריה, שתישן הפוכה, כאילו לא, אני באמת, אני לא חושב ששמנו, כאילו שמנו אבל בקטנה, כן? הרבה פעמים, ניקינו הרבה דברים שהבנו שהם חרטה, שאתה אבא בפעם הראשונה. כמו מה למשל? לא יודע. אני בטוח שיש איזה משהו. קודם כל, לנקות המוצץ שהוא נופל. אנחנו... אצל רומי, וואי, מה זה, אלכוג'ל, זה הדריה, כאילו זה, במכנס, קחי ממי. כן, נו. לא, היא לא מוזנחת, דריה, זה, כן. רציתי לשאול משהו. שאלה מעניינת. אוקיי. מה המתנה הכי מאפנה שקיבלתם? מתנה הכי מאפנה? משהו שקיבלתם עכשיו ואמרתם, מה זה אחר הזה? מחמם בקבוקים? מה אני צריך את זה? לא, האמת שאת נושא המתנות ניהלנו את זה יפה. כאילו, ידענו, קודם כל מהמעגל הראשון, משפחה וחברים קרובים, הם שאלו מה אתם צריכים, ידענו, עשינו רשימה. אוקיי, עדיין, אל תתחמק. עשינו רשימה, זה עוד טיפ, לעשות רשימה של דברים שאתה יודע שאתה צריך. כי תכלס, לפני זה היה לנו כמעט הכל, אבל אתה נותן, ודברים... אבל אתה נותן לי טיפ, ואני ביקשתי שאלה מלוכלכת, של מה המתנה מאפנה. לא, אם אין אז אין, עזוב. אין מתנה מאפנה? לא, האמת שלא. האמת ש... אתה יודע, יש מתנה שקיבלנו, ואמרנו, אוקיי, אנחנו יכולים להחליף את זה.
סמיכות, איזה הביאו פוליטי. לנו איזה 4 סמיכות. הנה, 4 סמיכות. 4 סמיכות. זה מתנה מאפנה. כן, אבל מתנות מאוד... ומה המתנה הכי שווה שקיבלתם, רמז? ארוחה. ארוחה מפנקת מחבר מאוד יקר, במקרה יושב מולי. אני ידעתי מה באמת זוג צריכים. אמת, אמת. לשבת ולאכול, כוס הומו. מדויק. וואו. מדויק. זה מתנה מאוד מפנקת. הנה עוד טיפ, קבלו. זה פרק טיפים היום. המתנה הכי שווה... אמרנו כבר, לא? הוולט. הארוחה המפנקת. לא, אבל באמת, אין ספק. הכי שווה זה דילן. לא, נו, זה obviously. נו. אבל נגיד אנשים לאו דווקא צריכים לקנות משהו, אנשים שמביאים משהו שהיה של הבן שלהם, של הבת שלהם, שהם מעבירים אלינו. מרגש. אז כן, היו לנו 2 חברים כאלה, חברה כאילו של יודעת מהעבודה, וחבר טוב שלי שבמקרה גר בניו יורק ובאו לבקר פה. הביאו לנו מתנה שהם כאילו העבירו לנו בירושה כזה. קמצנים. אז זה... לא, סליחה. לא, זה משהו מהמם. מתי אתה מתחיל לקנות לו גופיות NBA? תכף, אני כבר חושב הוא על זה. יהיה שחקן NBA? לא יודע. הוא יהיה גבוה? סביר להניח שהוא יהיה גבוה, כי הוא יצא יחסית ארוך, גם בהיריון אמרו לנו שהוא יחסית ארוך. בלידה הוא יצא ארוך גם, אתה רואה שהוא... יש לו נוכחות כבר. סתם שאלה, אתה לא צריך להגיד לי אם אתה בונה עליו זה. לא בונה, אני כן ארצה לפתוח אותו לכדורסל, במידה והוא יחליט שהוא רוצה ללכת על זה עד הסוף, ואני אראה שיש לו את זה, ואני לא סתם אדחוף אותו. אם הוא יחליט ויגיד לי, אבא, אוהד, כפריך, מה אנחנו מדברים? הוא בן חודש. זה, בהמשך, עוד כמה שנים. בסדר. אני כבר, אתה יודע, אני לפעמים מתעורר איתו, אז אני פותח NBA. אם הוא לא ישן, אני מנסה לשים אותו ככה, תראה דונצ'יץ' מה הוא עושה עכשיו. הוא כבר במסכים, יודעת שאתה נותן לו מסך? לא, יש שינה, אבל... אני הכי אהבתי באמת שדרום הייתה קמה ב4 או 3, והיה פלייאוף ב-NBA. וואו, אני מחכה לזה. הייתי מברך, כתבתי על זה שיר בספר, קוראים לו 4, תקראו. לא, זה היה מדהים, כי הייתי אומר, אביה תשני מאמי. כאילו גם הייתי מרוויח שאביה מעריכה אותי, כי החלפתי אותה בזה. בטח, זה קרדיט... וגם הייתי רואה טורונטו, זה, גמר המזרח. קרדיט אדיר. כן, אני מחכה לזה, אני באמת מחכה לימים האלה, ללילות האלה, שהוא גם יבין מה הוא רואה. אתה יודע, עוד 2, 3, לא יודע. טוב, נעשה עוד פרק, עוד 2. ושיבין שדונצ'יץ' זה שחקן... פסיכי. מה זה? תגיד, מה זה? קל מדי. איך הוא עושה את זה? אני לא מבין. לא מבין. כי אתה פרשת, אז הוא... אתה מושכות. רציתי להגיד לך, שאנחנו יודעים לסיים. באמת? כן, עבר בטיל. כמו הלידה. טוב. פחות מהלידה אפילו. פחות מהלידה, תבין. וואו. תבין. זה לא מטורף. פחות מהלידה, יותר מהלידה. הלידה פחות. הלידה הייתה פחות, כן. אז רציתי להגיד לך, לא בגלל שאתה חבר ואני מכיר, שיש לי תחושה שאתם תהיו הורים טובים. אני לא אומר את זה לכולם. כן. לא, כי אני יודע שאתם, קודם כל אתה מרגיש לי שאתה, אני לא אומר אבא כמוני כזה, אבל לא, אני רואה באמת את הקווים של מה באמת חשוב, ואיך אתה רוצה באמת להיות שם, ולהיות בתהליך הזה, וללוות, ולהראות את הדרך הנכונה, וזה משהו שאני מאוד מאמין בו, ואני בטוח שאתה גם תתחבר ותזרום עם זה. ויודבתי מלכה, בגדול. כן, אני סומך עליה. כן, אנחנו... ושיהיה לנו רק שקט לגדל אותם, באמת. וואו, השקט הזה והביטחון, מעבר לזה, אני לא צריך כלום, לא צריך שום דבר יותר. באמת. הכל, אתה מקבל קפה והכל נכנס לפרופורציה, ובאמת, שקט זה הדבר שאנחנו הכי צריכים. ביטחון ושקט. איזה קינג. איזה בסוף לפרק. אוהב אותך מאוד. דובר צהל. אוהב אותך מאוד. שאלות? שאלות? אוהד, תודה.
ענקית. באהבה גדולה, ואני באהבה מאמין גדולה. שתרמת פה המון להורים, הטריים. אני מקווה מאוד, ובדרך. מקווה מאוד. ואם אתם רוצים לדלג על הקטע של המתכון, אני אשים כזה לינק. לא, אבל תודה ענקית, ובאמת, כמו שאמרנו, שיהיה לנו רק שקט וסביבה מדהימה לגדל אותם, ונסתדר עם הכל. אמן, ובשורות טובות. אז תודה לכם בקרוב. שהאזנתם, תודה לאולפני תמוז, ונפגש בפרקים הבאים. ביי.